פרשס פנחס ורמס חולדיו השם שיר השביעי באמצע הקטע כתוב כלולה דמילצה מכל הדבורים שבאוילום עמד נתמול שהקדוש ברוך הוא שם צמצמת אביה צמצמת את חינוס ויזבורך נשוי אלוקים אביה היה צריך לעשות גם לא רק לצמצם של השיעי הנבואים, אגב, היה צריך עוד צמצום של הבחינה של להביא משהו, הבחינה של חומיס, שגם המדיס יקצו לחומיס, בשביל שהנבוא יבין מה רוצים ממנו הבויה. מתי שזה בא לבן אדם, בעצם זה מגיע הפוך על הפוך. זה מגיע עם פחד של דבר גשמי, ובעצם הקדוש ברוך הוא יוצא ממך פחד השם, רק נותן לך דוגמית, כדי שתדע מה זה פחד השם. אותו דבר כשהשום בא איזה אהב והוא, ושוב, הקדוש ברוך הוא נותן לך דוגמית של אהב את השם, והוא צריך ממך כדי שתבין מה זה. זאת אומרת, כדי שאדם יגיע לדרך הזה, הוא צריך לדעת שהכל מופעל על ידי הקדוש ברוך הוא פה. הקדוש ברוך הוא בסך הכל נותן לך גם את האהבו, את האהבו, גם את הכוח הזה שתהיה ניבו, הוא גם נותן לך את הסיבס מניע, גם נותן לך את האהבו בצורה גשמית שתבין, אחר כך גם נותן לך את הסיבס מניע. אז איפה ניב התמונה, זה הוא שומע, זה אחד הדברים שלא שייך בדרך של עבודת השם, לשאול איך אני, איך אני, אז כבר הרסת את כל הסיפור פה. זאת אומרת, הקדוש ברוך נתן שתהיה ניב, הקדוש ברוך נתן לך את המילה שבצורה גשמית שתבין מה רוצים לך, גם נותן לך סיבה שלא תרוץ אחרי הגשמית. והדינים שמתווספים עליך ברגע שאתה הלכת בכיוון הלא נכון. הייתי משל של גוש עמה, שהיה אדם, היה מאוד רעב, את האדם היה מאוד רעב, היה במקום שלא היה גישה לשם. זאת אומרת, אני פה את המשל, שנייה. שעונה שם שידועים אל הכלב דומה לאחד שרצה להביא מנת אוכל למישהו הנמצא בראש ההר. הטיפוס לראש ההר קשה, במיוחד כשצריכים להחזיק ביד אחד את האוכל, וביד אחד צריכים להחזיק לא ליפול. אחד המכשולים שהיה בעלייה הקשה, נשמט מהיד שלו את האוכל. בשגוח הפרוטיס תפס כלב, הכלב תפס מנת האוכל בפה שלו, ורץ מהר ליד שצריכים את האוכל. ובמקרה הנעל, הכלב בוודא לא מתגאה על העשייה,
הנפלאה שלו. בסך הכל, כלב, מופעל ישירות, משגוח הפרוטס. אדם, אין לו מה לתגעות, לבורץ לו כשמש בצהריים, שלא ישלים את הפעולה שלו בלי הכלב. מי יודע אם בכלל אתה מגיע אוכל איפה שצריך לנהל. תודה רבה, אדם צריך לתת את ההסבונס. נכון שהוא הביא את האוכל, הוא היה המפעיל היחידי, אבל לא רואה את זה בתחושה שאני ואף סיעוד. רק מה? שדומה לכלב שתפס את האוכל, ולאי זה ליד הנצר. ברגע שאדם יתחיל לחשוב כך, זה יהיה את השגוח הפרוטיס שמסוי וסיביס כדבר הבולט ביוסה. כל שאנחנו נרגיל את המחשבה הזו, נוכל עוד בפשטיס את הנפלו שבשגוח הפרוטיס. לא יקול הבדל אם מדובר בעשייה, מדובר בעשייה של מישהו אחר. ומאלה כל שאדם חי, שקדוש ברוך היא היועציה אחת ליבן, הוא עמי מנחול מסיים, הוא עמויצי מקרח על הפועל, כמו הכלב שבעלה את מעצר אוכל כבאימה, נותנת את החלב, אז אוטומטי אתה לא תהיה גדול מחבר, וגם תהיה זורי בקודש ברוכי. זה מה שאומר פה עכשיו, כלולה דמילסה. כל הדורים שבאוילום הם כל המידס, שיש בכל הדורים הגש מירה נברון. תיקח לך את הכלל הזה, ואני אצלפירו את כל הזמן, וכלולה דמילסה, שאדם ידע, שבעצם רק משל להבין הנמשל. היות שאתה לא תבין, כמו שרבה נוחד רוצה להסביר לך משהו, כל שיביא משל יותר, זה מילא תבין יותר גם, אותו דבר, קודש ברוך הוא אמר לאהוב אותו. איך אפשר לאהוב דבר שאתה לא יודע מה זה? אותו יעצה לנו, אם היה יצהורם, שהשם יזבור ברעה בעולם, משל, שנוכל להבין, למשל, כל התנוגים בעולם, שיבין מה אני אוהב, אותו דבר. יש פה איזו נסקודה של אהב, רק מהאהב הזה, איזה אהב נפיל, אמר לי למה אהב. וזה מילא, האחס כמה וכמה שיש לאהוב את הקודש ברוך, שהוא מקור כל התנוגים. כמו שאמרת, מאמין מהבדית שברוף, שהגיע לזכסניה. צריך להיכנס, אמרו לו שיש פה צדיק שהוא לקח את כל האכסניה, הוא אמר לא להכניס אף אחד. אז הוא אמר, ויש פה גשם, ואני קופה מכל, מה אני עושה, מי זה הצדיק? הוא אומר, ברוך מז'ביז'ה, ברוך מכיר אותי. תגיד לו שזה לב יצחק בחוץ, הוא יכניס אותי. נכנס הבא לחסן, יש יהודי לב יצחק בחוץ, מה שאתה מכיר אותו, תשמע שהשם שלו בטח תכניס אותו. ואומר, ברוך מז'ביז'ה, דווקא אותו אני לא רוצה פה. זה יצא החוץ, הוא אמר, לא, הרב אמר, דווקא אתה לא. אז תגיד, הוא אמר, תבואו וחזרה לברוך מז'ביז'ה, ותבטיח לו שאני אתנהג. בסדר, אני לא אעשה שום בלגן. הוא חזר. פשוט שירחם עליי, זה קר בחוץ. ברוך משה, בזה נתנו להיכנס, הוא מחליף בגדים. רק בא הזמן של האוכל, חשבו ליד השולחן, הגישו לכל אחד. באמצע האוכל הסתובב הבעל הבית עם תבלינים. ניגש לכל אחד, איזה תבלין. למשל את הבדית שירוף, עירות לי פפר, את אוהב פלפל. איתו הבדית שירוף התחיל לשאול. פפר אבחליב, דמרבוין שלהם אבחליב, פפר אבחליב, דמרבוין שלהם אבחליב. הפך את כל השוחם, מה ברוך מז'ביז'ה הבית, עכשיו אתה יודע למה לא רצית? מכניס אותו. זאת אומרת, אדם, כל דבר שקורה אצלו, שמתורה אצלו מידה, כן נעים לו, לא נעים לו, זה תלוי בהסתכלות שלך, כמו שקורה לזה, אז זה ניסיון. אבל אם אתה תסבול מזה, או תעשה מזה סבלנות, זה כל הבחירה שלך. אז אם אתה יודע שאם זה לוקח את המוח, אז לא שמעת את הנמשל, רק שמעת את המשל,
אבל אם אתה שומע את הנמשל, זה לא צריך לקחת את המוח עליו, זה צריך לחבר אותך יותר ויותר. אז כל דבר שאדם עושה, מיד הוא צריך לחשוב איך אני מתחבר. הדבר הזה, איך אני מתחבר לבן שלם, ואיך אני יכול לחבר את כולם. שהיא בחינס אלקוס שבדובר הוא. כבר דבר יש הוואי, שזה הספשטס. זה הקדוש ברוך הוא מתפשט בכל אוימס, והצמצום נקרא אלקוס. זה שבא אליך אלקוס זה רק משל של הוואי. כמו שכוש שמש היא מוגן, הוואי אלקים. כמו שהשמש ישר להסתכל עליה. צריכים מגן, זה אדם, אתה רואה, ומה העיקר, מה התפל? העיקר זה הוואי, רק ישר את הוואי, בלי המגן. אותו דבר פה, אתה רואה את המגן, אבל תדע שמחרי זה יש את השמש, אחרי זה יש את הוואי. שיבחינס אליכוס שבדובר הוא, שעל ידי זה, אם לא יחלוץ, כבוי דוי. זאת אומרת, המלוכים אומרים, איי, הם מקום כבוי דוי. למה? כבוי דוי זה גם נקרא לבוש. לבוש של הקודש ברוך הוא, שנתן לו איזה דוגמית, צריך אפילו לא טיפים מן הים, איך להכיר אותו. אז מלוכים אין להם את הלבוש הזה, אין להם את הגשמי הזה, אין להם את הסוג, יש להם לבוש רוחני, אבל לבוש גשמי אין להם. לנו נתנו את הלבוש הגשמי, כדי שאנחנו נוכל לראות מה זה בחינה של אהבה, מה זה בחינה של פחד. ומאלה בלא יכול לאורץ כבוד, דווקא אצלנו, שיש דברים חומריים, שנראים כמו שמתנגד לקודש ברוך הוא. אבל תדע לך, רק עשו את זה בשבילך, לעזור לך. אתה יודע, משל, תביא לנמשל להגיע לדריקוס בקודש ברוך הוא. ועוד דפן עזר, גריסי גשמי, מצרים כזה צמצום גדול בשביל להביא את הנמשל. וכמו שמרו יצר אהב להייבן לתלמיד, כמו שרוצה להסביר לתלמיד איזה עניין. שיהיה אפשר לתלמיד להשיג התלמיד, אין דרך להשיג את הדבר, כי אם שיאף לוי הרב הדובר וילבש לוי כפי שכלוי של התלמיד, ועדי זה יובין הנמשל ברגע זה התלמיד יתפוס את הנמשל, כן יקבון הסבור ברוך יבוא אלומי. ומה שהתווי מידס על יוינם גם כן, בדבורים שפלם וחומרים, הייתי אתמול משל, אדם מתפלל, עכשיו פה בעבודת השם, דמרנו שזה כמו פתיליה, עושה, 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 ולא יהיה שום דבר. הייתי משל שאדם יוצא כל יום לעבודה, יש איזה אבן בשדה שלו, פתאום שומע קול, מי זה? זה הריבון שלנו. או, עיניים הריבון שלנו, הוא עושה עין. אני שומע, אני צריך שתדחוף את האבן הזה. מה, אני יכול לדחוף האבן? לא, אני צריך שתדחוף את זה. אז הוא דחף, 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 יופי. במוחרת עוד פעם, לתמורן, הרבוין שלום, תדחוף אבן. כך, אחרי כמה ימים, הרבוין שלום, עכשיו תדחוף את זה רבע שעה. הוא דוחף עם כל הכוח שלו, לא זז שום דבר, הרבוין שלום, אייסט. פרקטין שכן קשנס. אך אומר, הרבוין שלום, אחרי כמה ימים, אני רוצה שתדחוף כל יום שאתה יוצא מהבית שלך, תדחוף את האבן הזה לרבע שעה. נו, קם בבוקר, בדחילה, הכי מדוחף את האבן הזה. תעבר כמה חודשים, פתאום רואה משהו שחום אחרי זה. תמיע, מי זה? ואני אסות, מה אתה מחפש פה היום בבוקר? אנחנו בשמיים, זאת קיבלנו היום. כשבוך אמר, אתה רוצה לשעשע אותנו. אמרת, דור, למדת ליאנק לשם, תראו משהו כה. זאת אנחנו נשבים פה, כבר רבע שעה וצוחקים. שאתה דוחף אבן ואין כזה מושג, זאת סתם תמים כזה, מה, דוחפים אבן, בחיים לא תוכל לזיז איזה מטר, מה, סנטימטר לא תוכל לזיז את זה. אז הוא מתחיל לעשות חושבים לעצמו, רגע, באמת העשות מצלק, מה, פחשטיפ, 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 פחשוויג, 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 שותק, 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 מה זה יעזור לי? ובמוחרת הוא לא עושה את זה יותר. ועוד יום בא אליו, הבן שלנו נתמור עניין, לא עושה גישי נכת, לא. מה קרה? אז הוא מספר את הסיפור, תשמע, היה פה הסוד, הוא אמר, שולחתם אותו בשביל לצחוק ממני. מה, אני אהיה פה צחוק, מה הם צחקו ממני? הוא מספר את הדבר הזאת. אז הוא אומר לו, הבן שלנו, תשמע, אתה שומע לי, אתה שומע לסוד, אני אומר לך לעשות את זה, וזה היה רצוני.
החסריך לפעמים שמעת ונעשה סני. שאני זו חזרה בחזרה ודוחף את האבן כל יום. הסוף של המושל היה שבסיום אחד הוא מגיע הביתה, פתאום אשתו אומרת שהילד נמצא מתחת לעגלה, לסוס ועגלה שם. אז הוא מרץ לעיר, לכל האנשים מדברים את זה, עד שאתה תחזור יהיה מדי מאוחר. תתכופף, אני אציא אותה החוצה. אז התכופף, ופתאום היה לו כוח להרים כזה עגלה שאשתו צריכה להוציא את הילד. אז הממשל הוא נכון שנראה לנו שאנחנו דוחפים סתם, ארגון נשווק. ובסופו של דבר, בסוף באה הנקודה שאתה שבורך הצלח רוצה לזרקות אותך שתוכל להרים כאלה פרויקטים שלא יכולת להרים את זה אם לא יתך את השתיקה הזאת. וזוך תשבורך נותן לך כל הזמן משלים. כל שאתה תבין שיש מאחורי זה ממשל, קין היקבונס הבוי ברוכי, בוי דומוי, ומה שהטבי מידס ויונס, גם כן בדבורים שוויילם וחומרים. למה? לא למשוך אותך כלפה. מה אתה? יש אהב הגשמי, זה סך הכל המשל, אבל הנמשל זה אהב את הקודש ברוכי. זה מלך, רק בשביל מה שדוד המלך אומר, ואלה הם למושל. הם סוברים שאני רק אוחז במשל. יש להם טעות, אני לא חי במשל, אני חי בנמשל. זה מלך, אלה הם הלייצם תמיד חומרים שאני עוד עסוק עם המשל. אבל דה המסיס, דוד המלך, דוד המלך זו חי וקיים, הוא זה שהכניס לנו. כל המעברים שלו, שכל דבר זה לא יותר ממשל, העבוד שלנו זה לחיות את הממשל. יצגי תזון דוס ופשט נא פוסיק, כמו ישקוס חוסף. ראי נסעת לפניך היום, אסחיים וסטויב, וסמובס וסורה. מה הפוסיק זה מה לחיים, מה זה טויב שלנו, מה זה מובס, מה זה רב. זה הבחיר השביע עד האודם להמשך את עצמו עם אויסוי המידה. בדרך כלל ניתן לך את המידה הזאת, תדע לך או שאתה תמשוך את זה למעלו, או שאתה תמשוך את זה למטה ביחד, איתך ביחד. זה מה שקוש בוח על אי, נסעתי לפונך. מה זה אי? אי זה נקרא תתבונן. תתבונן בדברים החומריים והגשמי שנתתי לך. שיש בהם בעצם חיים וטוב מצד אחד, ומובס מרע מצד השני. ושאלה, מה אתה עושה עם זה? איבוחרתו, אתה צריך לבחור בחיים, בפנימי של הדבר, במשל של הדבר. וסליחה, בנמשל של הדבר, לא במשל. מה זה בחיים? בחיוס, שזה הפנימי. שאדם צריך כל פעם להסתכל מה הכוונה מאחרי זה. וכוונס וחייס הבוי ברוכי שבדובר היא, כחיית לא היית מגיע לזה. אבל לא נתקע בנמשל, לא נתקע במשל, כי בהפך הזה שולם, שאדם הולך אחרי החומי של דבר, ניקו מיס, זה נקרא, תמיד תסתכל בכל דבר, את החיים איך תראה, את החיים עדי שתראה שיש בתוך את הטוי וגוניס, ושם מובס, מתי שתגיע למובס, מה זה מובס? אדם יורד מהדרגה שלו, שמועד המידה למטו, זה נקרא מובס, כי מה דנוכס מדרגי, קורם בוי ויומס, זה כל העבודה שאני נותן לך. זה נקרא, בוחרתו בחיים, בוחרת את רואה נותנת לך. עוד מעט גם ידחיל לך שהוא נעשה את הכל. אבל נותן לך את הפנימיס בצורה חיצונית, כדי שתוכל לבחור בחיים. זה גם הביר בפוסיק, ראי חיים, אם הוא אישה שאהבת, גמור מדברת שם, שאדם צריך לאותו גם פרנסה, שלדוג, בהכי פזוק מדוד, אז זוג צייה לך, הוא מבטיח הכל, פרנסים וכוין, אני יודע להגיד את זה, ואמר, סגבי להי חיים עם האיש, אם יחסה את הדברים האלה, יחסה החיים. עכשיו הוא מסביר זה בדרך רמז. מה זה חיים עם האיש? האיש הוא זה, אמרנו, יויסה אהבה שבתניג אוי למזה, יאהבה סנושן.
את כל נקודה של אישו זה בא בשביל אהבה. אל תיקח את האהבה שמשוך אותך כלפה מטה. מוי זה אהבה שבא אליך בשורות לך, אהבה זה השם, תאהל חייס שמליבש בדובר ההיא, כמו שאמרנו בדובר המלך עם אבישק, שלא יתמשך למטו ותשור המידה בצמצם שם, רק תדביק באהבה סבור עד איזה, עושתה להמידה לשושה שיבחין את החיים, ורחמנה לא רק אתה, והכל הסובבים אותך גם בזה. מילה זו דוסה לבך, ויסטה בל שם תרקודש. איש השיעי ככה סחו ישראל חסד היא. כמבי אצלנו מוקמה אחר למדל בפרש הקדמת, בשם הבל שם טוב הוא חוזר את זה הרבה פעמים. אהב המלבשת ברועס יבחין את נוידלויס מן אהב אליינו, נויב לזה נקרא פי שעוד לא התבשל. וזה ממהל אותו דבר, קדוש ברוך נתן לך, לא יותר מדוגמית, של הבחינה של אהבה יונה, ואהבה יונה זה משהו מבושל, זה משהו אורגינלי, זה משהו טבעי ביותר, כדי שעל ידי זה יכלילו ואהב את השם, כבר יוכל צמצם את עצמו, עד עליך, בשביל שתגיע לאהב את השם, שבלוד איזו, אם לא היה את הסמצום הזה, לא ישראל במידהים, בכלל לא היה בא, לא היית בכלל מגיע מה זה בחינה של אהבה, אבל כאילו אומר אותו, איש אשר ייקח את אחרי ישראל, במקום שאחרי ישראל ימלא אותו לאהב את השם, הוא לקח את המידה הזאת ונמשך למטה עם אוי סעמידו, איך לא, מה זה אהבה? אבל הוא איך לא ינוסן דעת אלוהובים. אתה אומרת לך, איש כי איקח אחרי ישראל, איך לא חסד היא, איך לא נתת את הדעת להבין, כי חסד היא. בעצם אהבה זה, זה לא אהבה שאתה תעשה את זה בפועל, הפוך, אהבה זה, כמו שיש מצוות עשר שהקדוש ברוך הוא נותן לך לעשות אותם, אותו דבר יש מצוות לא עשר שהקדוש ברוך הוא רק נתן לך את הדוגמית, אבל לא לגשם את זה עד הסוף, רק להביא את זה להבס השם, לראות שגם בלא יססר, זה הבחינה של העיר, זה גם שם את ההבס השם. מיד עשר חסד יוין בכדי, שעדי זה יהיה אלוהי בנקל, לא ולהבס הברוכי. לתת את כל, את כל, כל שיר, השיר הם בנוי על הבחינה של ההב הזה. עד רבה, עדי זה נמשך למטו, הפוך במקום, לבוא לקודש ברוך הוא לקח את זה וצמצם את זה עוד יותר, ועל ידי זה נמשך למטו, ומכריח קו יוחון, השם ישמו, אסוצן וכוון הסבור לך לשנו יסוי, מחסד לדין, הקודש ברוך הוא צריך להפוך את הכל, מחסד, ואין לך פגם גודל מזה חז ושלום, הקודש ברוך נתן לך דבר בשביל להעלות אותך, נתן לך דבר בשביל למנף אותך, ואתה במקום למנף את זה, אתה עשה הפוך. זה כל העבודה של היהודי, כמו שאבל שם טוב קורא לזה, ודא אסרקאי, הוביחו ועובדאי היא. וכתדו שגם כאן פרש מה שאומר רבי סיין, זה טוב, שאה קודש ברוך לי ירוב בביגדוי. הקודש ברוך התאפס לי ירוב מנבות בביגדוי. מה זה ביגדוי? ביגדוי זה נקרא הבגידה שלו. הבגידה, למה זה בגידה? כי זה בגד, הקודש ברוך הסך הכל נתן לך לבוש, כמו אמרנו כבודו, בשביל שאתה עלה את זה, ואתה בגדת, לקחת את זה לעצמך, ורד את זה למטה. הוא אומר לו, הקודש ברוך אמר לו, חזור בחו, מה זה הבחירה של חזור בחו? במקום, אתה אף פעם לא מוכר, עד יום מויסוי, תחכת לו, כל דבר זה מויסוי, עד יום מויסוי שהוא כבר לא יוכל, הקדוש ברוך הוא מחכה לך שלחזור בכל, תיקח אותו דברים, אותו אנרגיה שאתה השתמשת בשביל הרס עצמי, אותו אנרגיה, תיקח את זה עם אותו בן, ואיך אבא שאומר, לא אמר אותי ממעשה ולום, אבא, הייתי אצל לום, גרתי, אצל שמה, אבל לא למדתי ממעשה ולום, הייתי צריך לראות שכל פעם שיש איזה מעשה רע, זה לא יותר ממשל לשמוע את הנמשל, והשבור שאומרת, למד מהיצהור הנקשנות שלו, אומר באיזשהו מקום, לא מנה זה אין דה פולנינג, כך אומר, בואו נראה את העצלן הזה, שצריך, שצדם פולנינגת, שכתזל הריין קיק נמען האויגן, שיסתכל בעיניים שלי ויגיד,
מתי שהוא צריך לקום בבוקר בשביל האינטרסים שלו ולא רוצה לקום, רוצה להמשיך לישון, גם השגוך הפרוטיס, שזה שלופן, שהצלן יביט בי בעיניים, ויומה שצריך לקום למען אינטרסים שלו, הוא גם ממשיך לישון, יגיד שזה השגוך הפרוטיס, זה ברור שאותו זמן הוא יצטרך להפעיל את הבחיר. זאת אומרת, כשאדם רוצה, הוא תמיד בוכה. זה מה שאומר לקדוש ברוך הוא לירובן, חזור בחו. אני אומר לך, זה המודעות שאני אתן לכם, ואתם צריכים את האמונה שאתה יכול לעלות את זה, מוכר את הקדוש ברוך הוא לא נתן את זה, כמו שנאמר מחר, שיב ישראל, עד השם הלקח, הקדוש ברוך הוא נתן לך את הדרך של התשיבה. כי בגד הוא לבוש. מה זה טוב שהקדוש ברוך הוא בביגדוי זה הלבוש? מה זה הלבוש? הדובה היא שנשלב שבו המיד עליונה. מה זה המיד עליונה? בכל דבר יש אהב או ירא. כל השבע מידס כלולים או אהב או ירא שניהם. זה נקרא בגד, אבל איך שזה מגיע לך, זה בא בצורה לבוש של גשמי. אבל למה נותן לך את הגשמי הזה? כדי שיועילני. קדוש ברוך רוצה לקרב אותך, קדוש ברוך הוא. אם אין דעס חס ושולם, אדם לא מתבונן מה מונח מאחורי זה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני פה, הוא לא שואל מה, עד רב הפוך הוא שנגן צמחיתן, הדית קויפס בראש, והוא כבר חושב שהוא מבין והוא עושה, נעס אולי סם המובס, אותו זוכו נעס לסם חיים, לא זוכו נעס לסם, זוכו זה נקרא שבעצם הקדוש ברוך הוא נותן לך בשביל לזכח אותך, וזה אומר בעצם זה זכות שהקדוש ברוך הוא בכלל מתייחס אליך, זה אומר לסם חיים, אתה שומע שיש מאחורי זה משהו רוחני, אבל לא זוכו נעס לסם מובס, כי הקדוש ברוך הוא מחמש החופץ חסדי, ואין לא יצא במסרוס של ישועים. ואם הוא רואה שהרושה הלך וצמצם את זה עוד יותר, הקדוש ברוך הוא גם לא שולח לו סיביס, איך הוא שומע זה שאתה כבר בלי בבית ובלי בריאות ובלי זה, בלי כסף, בלי הכל, זה לא התחיל מהרגע הזה, זה התחיל עוד מהמחשבה של איזושהי הרגשה, שיגיד עוד רבו שם טוב שאיזה פחד, אבל פספסתי על הרגשה. מילא משם זה מתגלגל, למחשור ולדיבר מעשר, אז מהקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו על האודם, בא שישום, אבל ברגע שאתה חתוב ולמול לשום יסו שתי שבוס, זאת אומרת רבו שם, מיד ניגולים, מה זה מיד ניגולים? מיד ניגולים זה נקרא, מה זה שתי שבוסס? למה צריכים שתיים? שתי שבוסס בשבס יש זוכר ובשבס יש שומר. מצד אחד זוכר, אני צריך לדעת שיש פה את, את הנמשל, צריך כל הזמן לזכור את הפנימיס, שומר שאני לא אמשך אחרי המשל, זאת אומרת מיד ניגולים, זה אין שרפחתי כל המציאות לסיבה, אז אין סיבה שאני צריך להיות שם, אז במילא, אז מיד ניגולן, נכון לבשור, שתי שבוסס, מיד ניגולן, אז יש לנו השבס, וכל הפרטים, כי הקודש ברוך הוא, מח משחוף את חסדי, ואין רועצים מסוצים של השור, מצמצם עצמו, ועוזר לך לאודם, באשר היא שום, ואם בתור כתוב אצלי ישמול, באשר היא שום, אחרי שאתה, כרגע זה אני יכול להוציא אותך, כי כל מה שהולך לקרוא אחר כך, זה סך הכל בא לעזור לך לצאת משם. ברגע שאתה תתפוס, להוציא את השכינה משם, להחזיר את זה בחזרה לנמשל, אז אין שום סיבה במדרגה היא כאומה. זאת גם אחרי שאדם נפל, וגם אחרי שנמשך אחרי עמיד הנפילה, תמיד הקדוש ברוך הוא לבל ידח ממנו נידח, הקדוש ברוך הוא תמיד, את הכאב שיש לו זה בעצם למשוך אותו, עד הנידח הוא דווקא בחזרה לקדוש ברוך הוא. וזה מילה, אז הזדוינס נעס זוכי, אז שיבה מהווה, אפילו שזדוינס הכי גדולים ברגע שהוא ראה, הוא שמע שם את הנמשל, וזה מילה כמו, זה ניקו טוב סוי בביג דוי, דווקא בלבוש שנסלבש בו בעיסה היא, דווקא ממה, מה כמקוס יוכו השם, דווקא גם שום יוטקו סנחייני, דווקא במקום הזה, מבטן שול, שירתי עליכו, כמו שאומר, אמרנו במסכת אימא, אומר המורניים בסייף, וישמח לי ששם הוא אומר
הבולה תאמה, אספוס חלוי, ברגע שהבולה תאמה, תדע, לא הקדוש ברוך נותן לך את המשל שמשוך לקלפה מטה, נותן לך פוס חלוי, עוזר לך לשמוע את הנמשל, והרום אלוהי חזור בכו, זה נקרא חזור בכו, הפוך עד הרבה, הדי עמידה היא שנסעור בכו כיון, היא איס לסס להשם, זה בלוש אל השם, וזה מה שאמרנו שה... בירושלים אומר שאדם מושך כל דבר ורואה את הנמשל הזמר לך רע מסכים איתך והוא יהיה השם למלך הכל ורז נמחז ושולם אדם מושך את זה כלפה מטה אז גם הקדיש אומר את אומיין אבל לא עוזבת אותך ממשיך איתך איפה שאתה נמצא כדי עד יום מויסת החקלו עם יושב מיד תקבלו איזו תרומת סלוחן עליהם כבי מסיס חיים כל טיפה.